אוקיי, אז היום אנחנו צוללים לנושא מרתק, איך בעצם גורמים לשיחות שלנו עם בינה מלאכותית להרגיש, ובכן, אמיתיות, טבעיות, נגלה את הסודות מאחורי הקלעים של כתיבת התסריט המושלם, זה שהופך כל רובוטי לבין שיחה אינטליגנטי. כולנו מכירים את הרגע המתסכל הזה, כשמנסים לבקש משהו פשוט מהעוזר הקולי, והוא פשוט לא מבין, חוזר על עצמו, שולח למבוי סתום. פתאום שיחה קצרה הופכת למאבק של ממש. אבל פה בדיוק הקאץ'. הבעיה היא לא דווקא בטכנולוגיה עצמה. הבינה המלאכותית היא כמו שחקנית מדהימה, אבל הביצועים שלה תלויים ב100% בתסריט ובהוראות הבימוי שהיא מקבלת. תסריט גרוע, גם השחקנית הכי טובה בעולם, תשמע מלאכותית. וזה בדיוק מה שנעשה כאן. נפרק לגורמים את אומנות כתיבת ההוראות האלה, או בשפה המקצועית, פרומפטינג. נלמד איך יוצרים את התסריט הזה, שיהפוך כל אינטראקציה לחוויה זורמת, מועילה, ואולי אפילו מענה. אז לפני שקופצים לפתרונות, בואו נבין את עומק הבעיה. יש פער, ולפעמים פער עצום, בין מה שמבטיחים לנו שיקרה עם עוזרים קוליים, לבין החוויה היומיומית בפועל. בצד אחד יש לנו את הפנטזיה, שיחה חלקה, כמעט אנושית, עם ישות שמבינה אותנו. ובצד השני, מה שקורה בדרך כלל. חוסר הבנה, חזרתיות, והמשפט הנצחי, מצטערת, לא הבנתי. המטרה של פרומפטינג טוב היא לגשר על הפער הזה בדיוק. אז איך עושים את זה? איך סוגרים את הפער? הכל מתחיל בבניית תוכנית אב, סרטוט מדויק להתנהגות של הבינה המלאכותית. לסרטוט הזה אנחנו קוראים פרומפט מערכת. אז מה זה פרומפט מערכת? הכי פשוט לחשוב על זה כמו על מסמך הנחיות מפורט לשחקן לפני שהוא עולה לבמה. הפרומפט אומר ל-AI מי היא, מה המטרה שלה בשיחה, איך היא אמורה להישמע, ומהם כללי המשחק. זה בעצם המוח שפועם מאחורי הכל. פרומפט איכותי בנוי מכמה שכבות ברורות. זה מתחיל מהבסיס, מה התפקיד ומה המטרה. אחר כך בונים את האישיות והטון. מגדירים את הכלים, כלומר הפעולות שהיא יכולה לבצע. קובעים הוראות ספציפיות, ובסוף מתכננים את המבנה של כל השיחה. טוב, בואו נצלול לחלק שאולי הכי מרגישים מיד, האישיות. כאן ההוראות שלנו הופכות כל רובוטי וקר לכל שבאמת נעים לדבר איתו. וזה החלק המדהים. לפעמים כל מה שצריך זה כמה מילים בודדות, ממש כמו בדוגמה הזאת. הוראה פשוטה שמגדירה שהטון יהיה חם ותמציתי, ושכל תשובה תהיה באורך של 2-3 משפטים, יכולה לשנות את כל האווירה של השיחה מקצה לקצה. ואפשר לרדת לרזולוציות עוד יותר קטנות. אפשר להנחות את ה-AI לדבר מהר, אבל לא להישמע בלחץ. אפשר להוסיף כלל שאוסר עליה לחזור על אותו משפט פעמיים, כדי שלא תישמע כמו תקליט שבור. אפשר אפילו לנעול אותה על שפה ספציפית. כל פרט כזה מוסיף עוד שכבה לתחושה האנושית. אבל אישיות נעימה זה רק חלק מהסיפור. כדי שהיא תהיה באמת שימושית, בינה מלאכותית צריכה לא רק לדבר יפה, אלא גם לעשות דברים. היא צריכה כלים כדי לבצע פעולות בעולם האמיתי. אז מה זה כלים בהקשר הזה? הכוונה היא לפעולות ממשיות. למשל, היכולת לחפש מידע במאגר נתונים, לבדוק סטטוס של הזמנה, או לקבוע תור ביומן. הכלים האלה הם מה שהופכים את העוזר הקולי מעוד צ'טבוט לעוזר אישי של ממש. והנה טריק קטן אבל גאוני. במקום אותה שתיקה מביכה בזמן שהמערכת עובדת ברקע, אפשר לתת הוראה פשוטה. בזמן שאתה מחפש מידע, תגיד משהו כמו, רק רגע, אני בודק את זה. המשפט הקצרצר הזה ממלא את השקט, מסווה את העיכוב, והופך את השיחה להרבה יותר טבעית. דבר נוסף שאפשר לשלוט בו, הוא רמת היוזמה של ה-AI. לפעמים נרצה שהיא תבקש אישור לפני כל פעולה, כמו האם להנפיק את הזיכוי? במקרים אחרים, כשהצעד הבא ברור מאליו, נרצה שהיא פשוט תבצע אותו בלי לשאול שאלות מיותרות. הכל עניין של הגדרה נכונה בפרומפט. יפה. אז יש לנו אישיות ויש לנו כלים. השלב הבא הוא לחבר הכל יחד ולתכנן את המבנה של השיחה כולה. המטרה היא לוודא שהשיחה לא מתפזרת, אלא נעה בצורה ממוכנת ויעילה אל היעד שלה. המושג המרכזי כאן הוא זרימת שיחה. במקום שהשיחה תהיה אקראית, אנחנו מפרקים אותה לשלבים הגיוניים, כמו פרקים בסיפור. לכל שלב כזה יש מטרה ספציפית והנחיות משלו. בואו נסתכל על דוגמה קלאסית משיחת שירות לקוחות. זה תמיד מתחיל מפתיחה, ממשיך לשלב גילוי הבעיה, אימות פרטי הלקוח, אבחון מדויק, מתן פתרון, ולבסוף סיכום וסיום.
המבנה הזה, שנקרא לפעמים מכונת מצבים, מבטיח שהשיחה מתקדמת באופן מסודר ויעיל מההתחלה ועד הסוף. אז מההנחיה הכי קטנה ועד לתכנון של תסריט שיחה שלם, העיקרון המרכזי לא משתנה. האיכות של השיחה עם AI תלויה באופן ישיר באיכות של ההנחיות שאנחנו נותנים לה. וזה מחזיר אותנו לאנלוגיה הזאת שהופכת את כל הרעיון הטכני הזה למשהו הרבה יותר יצירתי ואינטואיטיבי. הבינה המלאכותית מביאה את הכישרון, אבל אנחנו דרך הפרומפט מביאים את התסריט, את הבימוי ואת הנשמה. וזו אולי השורה התחתונה הכי חשובה. אינטראקציה טובה ויעילה עם בינה מלאכותית היא לא עניין של מזל, היא עניין של עיצוב. ההצלחה תמונה ביכולת שלנו לתקשר את הכוונות שלנו בצורה הכי ברורה והכי מדויקת שיש. ונסיים עם שאלה קצת יותר גדולה למחשבה. הטכנולוגיה הזו פותחת בפנינו אפשרויות כמעט אינסופיות לעצב את האישיות של המכונות סביבנו. וזה מעלה שאלה שהיא לא רק טכנולוגית, אלא גם קצת פילוסופית. אילו סוגים של אינטראקציות ואישיותיות נרצה להכניס לחיים שלנו. תודה רבה.